תעשי איפה תמר? היי, איפה תמר? הנה תמר. איפה תמר? פיקאבו. איפה תמר? איפה תמר? היי, הנה תמר. איפה תמר? הנה תמר. איפה תמר? איפה תמר? איפה תמר? תמר! הנה תמר! איפה תמר? תמר! איפה תמר? איפה תמר? הנה תמר! פיקאבו! איפה תמר? פיקאבו! איפה תמר? איפה תמר? תמר! הנה תמר. איפה? אוי, הנה תמר. מה את עושה? מה את עושה? אור? התקרה? מה את מסתכלת? על האור או על התקרה? היי! איפה תמר? הנה... אוי! מה זה? מה עשית? הורדת את החולצה? ככה עושים? מורידים את החולצה? כן? אוי! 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 או, נראה לי נשארנו בלי חולצה. לסדר לה? כן, בזהירות. הנה, עמית יעזור לך לסדר את החולצה. ככה, כן. הנה. כל הכבוד לעמית. איפה תמר? הנה איפה תמר? איפה תמר? הנה תמר. זהו? את רוצה לצאת מהכיסא? כן? טוב, אני בא להוציא אותך.